מר אמנון בן עמי, אנחנו הגענו אליך היום כי אנחנו רוצים לקרוא לך להתנגד לתוכנית ההגירה של מבקשי המקלט. כתבנו מכתב. מר אמנון בן עמי, ראש רשות האוכלוסין וההגירה, האם אתה יודע כמה אנשים מגורשים כבר לא נמצאים בין החיים? אנחנו יודעים, אנחנו מכירים כל אחד מהם, אנחנו מכירים את השם של כל אחד מהם, אנחנו מכירים את פניהם של כל אחד מהם. כל תינוק, כל ילד, כל אישה וגבר שמתו ולא מרצון הם מתו, את הנחשדים בשיתוף פעולה עם ישראל רוצחים בסודאן, את קורבנות הג'נג'וויד בדארפור, את עשרות ההרוגים והנרצחים בדרום סודאן, את האריתראים המתים ואת אלה שעקבותיהם עבדו לנו לעד. כמה אנשים נרצחו במדינות שמדינת ישראל טוענת שהיא מקום בטוח? רואנדה מגרשת אחרי יומיים. אוגנדה לא מאפשרת לפליטים, למבקשי המקלט, לנהל חיים תקינים. הם לא מקבלים אישורי עבודה, הם לא מקבלים שום ויזה. הם חיים כאנשים נרדפים. הרבה מהם, בגלל הכסף שמדינת ישראל לכאורה טוענת שהיא נותנת להם, נשדדים, מוכים, נשארים בלי כלום, בלי נעליים, בלי נייד, בלי דרך בכלל לבקש עזרה. זאת המדינה הבטוחה שאתה מבטיח לישראל שהזכויות שלהם יישמרו? היא לא. זה לא היה וזה לא ישתנה.